אין שום דבר במהדורה הזאת שמשך אש כל כך הרבה, כמו הוויתור על מספרי פסוקים. יכול להיות שזאת אולי הייתה ביקורת שלי, רגע להגיד, בסוף בן אדם לומד פרשת שבוע, ואיך הוא ימצא את ויצא אם אין לו את הדבקון הקטן כמו שיש לי. הוא המשיך וקרא את כל החומש בטעות, זה באמת היה. אני יודע שהרבה פעמים כשהכנתי דפי מקורות, תמיד המספרי פסוקים הם דבר שהורדתי אותו לאחר מכן, כי פתאום יש לך, ואלה תולדות יצחק בן אברהם ג'. עכשיו, מה זה הג' הזאת? זהו. תן לי לקרוא את מה שכתוב. בדיוק. למה זה הפריע לך? כי זה אומר לך, זה ספר קודש, זה ספר מיוחד, זה ספר ללימוד, זה לא ספר שאתה בא וקורא ככה סתם. ואני אומר, כן, עזוב, תשכח רגע שזה ספר קודש. בוא ותקרא אותו ככה סתם. האם אפשר לקחת טקסט כלשהו, בסך הכל לשנות את הפיסוק שלו, או יותר נכון לפסק אותו מחדש וליצור חוויה חדשה לחלוטין שמשנה את אופן הקריאה בו? מסתבר שאפשר, לפחות לפי דעתי. דוקטור אבי שויקה, שיושב איתי כרגע, פיסק גם את התורה, גם אחר כך את נביאים וכתובים, אנחנו נדבר על כל המפעל שלו, המפעל נקרא מקרא פשוט. שלום. שלום תמיר. טוב, אז אני ככה, מאז שקיבלתי את הספרים או את התנ"ך, אמרתי לעצמי שלפני שאני מדבר עליו איתך ועם המאזינים, אני צריך לחוות אותו מכלי ראשון ולראות מה אני מרגיש. אז בפעם הראשונה התחושה הייתה מאוד מאוד, נקרא לזה מיוחדת, כי אני קורא את פרשת השבוע תוך כדי שהציבור קורא אותה בספר התורה, ופתאום שמתי לב שאני גלשתי כבר לפרשה הבאה, ואפילו כמעט אמצע הפרשה הבאה, ואמרתי רגע איך לא שמתי לב שהפרשת שבוע נגמרה. קיבלתי תלונות על זה מהאחים שלי, כן. כן, אני רק אגיד את זה במשפט קצר, או ממש את הסיכום. החוויית קריאה היא שונה לחלוטין, היא נעימה יותר, היא מרגישה כמו טקסט שונה, ולא כמו התנ"ך הרגיל שאותו אנחנו בדרך כלל קוראים, והיא מאוד חלקה. זאת אומרת, אני לא ספרתי עמודים עד לסוף הפרשה, אלא להפך, נסחפתי לתוך הקריאה. תודה, אני שמח שאתה מדבר על החוויה, כי בניגוד לפירוש, הדברים כאלה שהמטרה שלהם היא בעיקר להוסיף ידע לקורא, אצלי זה באמת יותר עניין של חוויה, ולכן גם אני, כשאני קורא במהדורה הזאת, מה שלפעמים יוצא לי, החוויה שלי שונה. זאת אומרת, כי את אותו ידע שיש לי עכשיו, היה לי מן הסתם כשניגשתי לפסק, אבל זו חוויה, והחוויה היא שונה. אז בוא ננסה להראות מה עשית. אמנם אנחנו פה חלק וידאו, חלק אודיו, אבל בעצם, אם ניקח נגיד את פרשת השבוע שעבר, את פרשת תולדות, אז רואים כאן, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, נקודותיים. זאת שורה אחת, ואחר כך יש לנו שורה וחצי של אברהם הולד את יצחק, וכו', עד הארמי לא לאישה. וכשיש איזושהי נבואה, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאייך יפרדו, ולאום מלאום יאמץ. יאמת ורב יעבוד צעיר, אז בעצם זה כתוב כמו איזה סוג של שיר או תקבולת. כן, כי זה בסגנון שירה. איך יודעים שזה בסגנון שירה? כי במקרא סגנון שירה מתאפיין בתקבולת באמת. זאת אומרת, ברגע שאתה רואה תקבולת, אוקיי, אז כדי שהקורא גם ישים לב לזה, אז לכן סידרתי את זה ככה. אוקיי, אז עכשיו יש את השאלה כמובן שכל אחד שואל את עצמו רגע עכשיו, בעצם יש פה איזושהי פרשנות. אז בתקבולת כמובן שכמעט אין בו פרשנות, כי הנה הראית איך כותבים בדרך כלל תקבולות בכל מקום שהוא לא התורה. אבל יש לך פה סימני מרכאות, ויקרא שמו עשיו, אז סביב עשיו שם את המרכאות, או כשמישהו אומר משהו אז יש נקודותיים ומרכאות כפולות כדי לתחום את הציטוט. ויש פה עוד הרבה מאוד דברים שהם בעצם פרשנות, מי שמך? אתה יודע, איך אמרו חז"ל, במקום שאין אנשים, משתדל להיות איש. זאת אומרת, אני באמת הופתעתי שלא עשו את זה עד היום, כי אני חשבתי, ועדיין אני חושב שזה מתבקש. זאת אומרת, כל ספר שהוא מאוד קשה לנו לקרוא אותו ללא פיסוק. אני עשיתי ניסוי בשביל... לקחתי זה עמוד 2 מהארי פוטר והקלטתי אותם במחשב, אבל בלי סימני פיסוק. את סימני הפיסוק הורדתי, ואז נתתי את זה לילדים לקרוא, וזה קשה. אז לכן אנחנו לא עושים את זה, אנחנו מגישים כל ספר כשהוא מפוסק. אז למה בתנ"ך אנחנו מקשים על עצמנו בכוונה?
עכשיו יכול להיות, אני מניח, הסיבות שלא עשו את זה עד היום, יש כמה סיבות. קודם כל שמרנות בסיסית, בכל מה שקשור לתנ"ך אנחנו מעדיפים לשמור על שמרנות. שנית, שזה באמת, זאת אומרת, אנשים באמת פוחדים. זאת אומרת, אנשים פוחדים לגשת לזה, כי כן, זה מאוד משהו מחייב ומפחיד, מה אתה מתעסק עם התנ"ך, כאילו, כמו שאמרת, מי שמך וכל זה. אני פחות לוקח את זה קשה. זאת אומרת, אמרתי לעצמי, אם זה צריך, ומישהו צריך לעשות את זה, אז בסדר, בכל זאת אני קורא תנ"ך כל החיים שלי, יום יום פחות או יותר, אולי לא כל החיים שלי, אבל רובם, אז כבר יש לי איזשהו מושג איך קוראים את התנ"ך, ואם אני אעביר את זה לקורא, זה לא שאני המטרה היא רק לעזור, זה לא שאני אומר כזה ראה וקדש, ואי אפשר להבין אחרת, ואי אפשר לפסק אחרת, בוודאי שאפשר, מבחינתי, אם מישהו קורא במהדורה, ואומר, רגע, למה הוא פיסק ככה, אני הייתי מפסק אחרת, מצוין, זו ההצלחה שלי, כי זה אומר, אוקיי, הוא מבין מה שהוא קורא, אבל מה שאני עושה זה יותר, שאינו יודע לשאול, עד פתח לו, כי... זהו, אז אני אתן לך עוד דברי סנגוריה, כי בעצם בעמוד נגיד שלישי של הספר, כתובה פה ועדת היגוי. כן. אתה יושב ראש אבי שווקה, דוקטור אבי שווקה, ויש חברי ועדה שביניהם הרב חיים סבתא, ראש ישיבת ברכת משה במעלה אדומים, הרב יובל שרלו, ראש ישיבת אורות שאול בתל אביב, כן. פרופסור חגי משגב מהאוניברסיטה העברית, פרופסור נועם מזרחי, גם מהעברית, דוקטור הלל גרשוני שכבר היה פה כמה פעמים, אייל פישלר ואבישי מגנצן הציגו הוצאת קוראן. זאת אומרת, יש פה אנשים שלפחות חלקם רבנים, אנשים שאמונים נקרא לזה על מסירת המסורת, והם אמרו לא שהם חותמים על כל מילה, אבל כן שהם חותמים על המפעל. האמת, אני חייב להגיד שאני קצת הופתעתי מהתמיכה, אפשר לומר התמיכה הלא מסויגת של הרב סבתו בעיקר. למרות שאנחנו קרובי משפחה, אבל זה כשלעצמו כמובן לא מחייב אותו לשום דבר. יש כאן נפוטיזם. אבל הוא באמת, לא, זהו שלא. שהוא אמר לי, ברגע שבאת אליי עם הרעיון, האמנתי בזה. באמת, ברגע שהוא שמע את הרעיון, הוא אמר לעצמו, כן, זה נכון, ככה צריך לעשות. אז כן, אני שמח על זה. אבל כן חלק מהם היו אמונים על חלקים מסוימים, זאת אומרת... לא, זאת אומרת, אף אחד אין... בכל הישיבות של הוועדה וכל הדיונים של הוועדה אין פה שום התערבות בטקסטים ספציפיים, זאת אומרת הוועדה דנה אך ורק בעקרונות המהדורה, אבל בשום מקום, כמו להבדיל, אני יודע ששר משפטים אמר לא יכול להתערב במשפט ספציפי של מישהו, אוקיי? זה רק ברמת העקרונות. אני מבין, אז לפני שבאמת ניגע בעקרונות, כי הם כן חשובים לי ואני רוצה שכן תסביר מה באמת עשית פה. אני אגיד איזה חידוש שהיה לי מהשבת, דווקא בגלל הצורת פיסוק והצורה שבה עמדת את השורה. אני כן נציג את זה למצלמה ואני אנסה לקרוא ללא טעויות תוך כדי. כתוב ככה, ויאהב יצחק את עשיו, כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. אז שמת את זה, כמובן עם פסיקים ונקודות, אבל שמת את זה בשורה משלו, ובעצם פתאום שמתי לב, בפעם הראשונה נגיד, מתוך עשרות פעמים שקראתי כנראה את הפסוק הזה, בהיסטוריה, אז שחסר פה משהו, חסר פה צלע, כי זה אמור להיות כתוב, ויואב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב, כי נה, וזה חסר. עכשיו, ככה זה קורה כמעט בכל שורה ובכל פסקה, ויש פתאום המון חידושים שעולים, לא רק בגלל שהקריאה קלה יותר, אז אפשר להשקיע את המאמץ להבין את המשמעות. כן. אני חושב גם בגלל צורת העמדה. ובזה נגעת גם, נגיד בוא ניקח את הארי פוטר להבדיל ונשים אותו ללא פיסוק, אז אנחנו נשקיע המון מאמץ ובכלל להבין את המשמעות ולא יהיה לנו אולי אפילו פנאי לקרוא הרבה הארי פוטר. נכון. שוב להבדיל. אבל חשוב לי להגיד שלא זו הייתה הכוונה שלי, זאת אומרת זה לא שאני חשבתי מראש, אוקיי, כשתמיר יקרא אז הוא יבין שבעצם ככה וככה. לא, אני פיסקתי, עשיתי איזה פסקה נפרדת, כי זה לפי הכללים המקובלים בכתיבת פרוזה, אמור להיות פסקה נפרדת, כי זה לא סצנה אחת עם מה שלפניו, ולא סצנה אחת עם מה שלאחריו, ולכן זו פסקה נפרדת. אבל כמו שאתה אומר, ברגע שעושים את זה ככה, יש לזה ערך רווח מוסף. אוקיי, עכשיו לקחת את הסגנונות של התורה ושל גם של כתובים לסגנון שלפי דעתך התאים. אני אתן רגע דוגמה פה מתהילים, אז
נגיד בספר תהילים רגיל היה כתוב לדוד מזמור, נאום אדוני לאדוני, שב לימיני עד אשית אויביך, אדום רגליך, אדום לרגליך. שוב, אני לא כזה מיומן בקריאת תהילים, אז תסלחו לי כל הטעויות. אז נגיד לדוד שמת פה בסוגריים למעלה, כן. כי זה כאילו כמו למי כותבים את הדבר הזה, זה לא חלק זה מי כתב? דוד הוא המחבר. הבנתי, אבל איפה שלא כתוב לדוד, לא הוספת לדוד, לא הוספת פה מילה אחת לתנ"ך. אז לדוד פה בסוגריים למעלה, כי הוא המחבר, ואז מזמור זה בעצם סוג של כותרת. כן, זה הכותרת. ואז יש לנו פה איזשהו שיר, בתוך תהילים, זה במקרה זה תהילים קוף יוד, כן. עכשיו, הדבר הנוסף שאני הייתי רוצה להגיד, זה שלרוב בטקסטים מקודשים יש הרבה מאוד תוספות, הרבה פעמים בגמרות רואים את זה עם כל האצבעות האלה שאומרים במהדורה הזו, 27 תוספות, אוקיי, מגניב, נחמד. עכשיו אין לך פה מספרי פסוקים, מספור פסוקים, אין פה גם מספור של הפרקים, חוץ מאשר למעלה על הדף, כדי שבכל זאת תהיה אוריינטציה, והדבר הזה, פתאום שמתי לב כמה שהוא משנה את הקריאה, כלומר זה שהדף... כלומר שזה רק הטקסט עצמו. רק הטקסט עצמו, בלי כל מיני סימונים, בלי תוספות, בלי הערות שוליים יותר מדי, חוץ מאשר בקריב וכתיב, הוספת הערת שוליים של הכתיב למטה, וזהו. אני יכול לומר שזה אולי קיבלתי מאבא שלי, שהמהדורה היא לזכרו, פרופסור יעקב שווקה, שהיה לו תמיד את הנטייה הזאת, למשל, אני זוכר, הוא אמר לנו כמה הוא רוצה, היום באמת כבר יצאו אני חושב, אבל למשל הוא דיבר על שולחן ערוך, בלי כל הפירושים, בלי זה, רק הטקסט של השולחן ערוך עצמו, עניין אותו גם כמה זה ייקח, מן הסתם כרך אחד. יש לי, זה פה בבית. אז היום כבר יצא. כן, אם אתה רוצה לראות אני אראה לך. כן, היום באמת כבר יצאו, גם רמב"ם של מקבילי, כן, וכן, יצאו בכרך אחד, היום באמת דברים כאלה יוצאים, אבל אז בזמנו זה לא היה קיים, וזה הטריד אותו, כי הוא באמת רצה לראות את הטקסט עצמו, נקי. מה שאני בא להגיד זה שאפילו מספרי הפסוקים זה דבר שהוא מטריד, ולא הבנתי עד כמה שהוא מטריד, עד שלא נגעתי במהדורה שלך. אני מאוד שמח שאתה אומר, אתה מאוד יוצא דופן בדבר הזה, כי אין שום דבר במהדורה הזאת שמשך אש כל כך הרבה, בינתיים, כמו הוויתור על מספרי פסוקים. זאת אומרת, הרבה אנשים אמרו לי שהמהדורה הזאת היא דבר מצוין, הכל טוב, חוץ מזה שהורדתי את המהדורה, יש כאלה שאומרים לי, בקרוב יהיה הדפסה עם המספרי פסוקים, תרצה או לא תרצה, יהיה. קורן? לא, אנשים מן השורה אומרים לי, אין דבר כזה, זה לא יחזיק מעמד במספרי פסוקים, אני אגיד לך כזה דבר, אני אגיד לך כזה דבר, ממש בכנות ובלי קשר לזה שאנחנו מצולמים. לי היה נעים, אמנם עכשיו כשנגיד ניסיתי לחפש את פרשת תולדות, אז לא היה פה איזה כותרת ענקית תולדות, או איפה שיש, בדרך כלל בחומשים יש סימונים של הפרשות, לא היה את זה, אז זה קצת מורכב למצוא את הפרשה. עכשיו, יכול להיות שזאת אולי הייתה ביקורת שלי, רגע להגיד, בסוף בן אדם לומד פרשת שבוע, ואיך הוא ימצא את ויצא, אם אין לו את הדבקון הקטן כמו שיש לי. הוא המשיך וקרא את כל החומש בטעות, זה באמת בעיה. אבל נכון, אז בוא נגיד שאלה יהיו הבעיות שלך, שאנשים יצרו אחרי כן ולא עצרו, גם השבת זה קרה לי. אני רוצה להסביר את השיקול שלי, יש כמה שיקולים, אולי הכי חשוב. לא, אני אומר רגע, כשאני מנסה להסביר רגע למה היה לי טוב, אז יכול להיות שחלק מזה זה העימוד, הניקוד, הפיסוק, הפונט, ואולי גם זה שלא היה מספרי פסוקים. אולי, אני לא יודע. אני יודע שהרבה פעמים כשהכנתי דפי מקורות בחיים, העברתי איזשהו שיעור תורה, נגיד גזרתי מוויקיפדיה, או גזרתי מפרויקט השו"ת. תמיד המספרי פסוקים הם דבר שהורדתי אותו לאחר מכן, כי כאילו פתאום יש לך, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, ג'. עכשיו, מה זה הגימל הזאת? זהו. מה זה השלוש הזה? בדיוק. תן לי לקרוא את מה שכתוב. בדיוק, אז טוב מאוד, למה זה הפריע לך? כי זה אומר לך, זה ספר קודש, זה ספר מיוחד, זה ספר ללימוד, זה לא ספר שאתה בא וקורא ככה סתם. ואני אומר, כן, עזוב, תשכח רגע שזה ספר קודש. בוא ותקרא אותו ככה סתם. זה סיבה אחת שרציתי להוריד את המספרי פסוקים. סיבה אחרת שלמעשה אני חלקתי את כל הפרקים מחדש, עשיתי חלוקה מחדש של הפרקים בכל התנ"ך, ולכן להצמד לחלוקה הקיימת, זה היה מאוד מאוד מבלבל למעשה. כלומר, יכול להיות שהיה כתוב, נגיד פה זה, אני מאמין לא סוף פסוק, אבל נגיד, ואלה תולדות, פתאום מספר פסוק,
יצחק בן אברהם. במקרה הזה זה לא נכון, אני בטוח שזה לא התחלה פסוק איפשהו באמצע הפסוק הזה. אבל יש מקומות שאתה חילקת אחרת מחלוקת הפסוקים, אתה חילקת אחרת מפרשיות פתוחות סגורות. כן, אבל אני מדבר עכשיו על חלוקת הפרקים, ברוב המקומות חלוקת הפרקים שלי והחלוקה המקובלת שונות, ולכן ברוב המקומות, אז לכן להשאיר את המספור שהוא לפי החלוקה המקובלת היה מאוד מבלבל. הבנתי, ומה לגבי הפסוקים? כי זה הביקורת המרכזית. כן, ההחלטה העקרונית של המהדורה זה שאנחנו... הנה, פה אפשר לראות, זה משהו מאוד מפורסם. אלה תולדות השמיים והארץ בעיברם, זה כבר פרק ב'. ואתה שמת את זה יחד עם פרק א', יחד עם בעצם סיפור הבריאה הראשון. לפי הבשורה זה פסוק אחד, אלה תולדות שמיים והארץ בעיברם, ביום עשות השם אלוהים ארץ ושמיים, שזה התחלת פרק ב', לפי המסורה זה פסוק אחד. זהו, אז החלוקה הנוצרית מפרידה, החלוקה שלנו היהודית של המסורה, של צורת הקריאה בארץ ישראל וצורת הקריאה בבבל, טוב, בבבל זה בעצם באותה פרשת שבוע, אבל צורת הקריאה בארץ ישראל היו הרבה יותר פרשת שבוע, כי סיימו כל 3 שנים. שוב, אני לא מכיר בעל פה את הכל, אבל אתה ודאי חילקת את זה אחרת, לפעמים אחרת מהמסורה, לפעמים אחרת מהחלוקה הנוצרית, וגם אחרת מהפסוקים. מהבחינה הזאת אני עשיתי דבר שבוא נגיד הנוצרים לא העזו לעשות, זאת אומרת, הם חילקו לפרקים, אבל הם לא נגעו בחלוקה לפסוקים. אם יש פסוק לפי המסורה, הם לא הפרידו אותו לשניים. ואני כן. כן, אז אתה שואל למה עשיתי את זה. אז העיקרון היסודי של המהדורה זה יש לנו את הניקוד, אותו אנחנו מעתיקים כמו שהוא, לעומת זאת אנחנו לא מחויבים, אני לא מחויב לסימני הטעמים, ואנשים אולי לא כל כך מודעים לזה שסוף פסוק הוא בעצם אחד מסימני הטעמים, אז כל ההפרדה בין פסוקים היא חלק ממערכת הטעמים. ואתה רוצה להיכנס לסיבות למה? כאילו, מה? ודאי. אוקיי. עקרונית זה באמת קצת, דבר קצת מוקשה, מכיוון שסימני הניקוד וסימני הטעמים באו לנו בעצם מאותם אנשים. כלומר, אני מדבר על בעלי המסורה שחיו באמצע ימי הביניים, בעיקר בארץ ישראל, מי ששמע את השם של רבי אהרון בן אשר מטבריה, שהוא היה ראש בעלי המסורה, שבאותה תקופה קבעו את הסימנים הגרפיים של הניקוד ושל הטעמים. לפחות לגבי הניקוד היו כמה מערכות שונות של סימנים גרפיים, אבל בסופו של דבר השיטה המקובלת היום שהיא שיטה תברנית, נקרא לזה, מטבריה, היא זו שניצחה. אז בעצם גם הניקוד וגם הטעמים הם מאותה יד, כן, אז למה אני מקבל את זה ולא מקבל את זה? הסיבה היא שמה שאני באתי לעשות זה פיסוק, ולעשות את הפיסוק זה בעצם דבר שמקביל למערכת הטעמים, כי גם הטעמים מפסקים בעצם את המשפט, למרות שהיום רוב האנשים שקוראים טעמים, גם אלה שמכירים אותם בתור סימנים מוזיקליים, ולא כל כך מודעים למשמעות של איך זה מפרש את המשפט. אז רגע בואו נדגים את זה, כי יש פה באמת טעם אחד שאני לא זוכר הרבה טעמים בתוך התורה, אבל יש פה טעם אחד שאני כן זוכר, אני גם לא זוכר איך קוראים לו, אבל בסדר. כולם מכירים את סיפור יוסף, ויש את פוטיפר, ואני אקריא את זה בשני סגנונות, ואני אראה את ההבדל, שוב, יכול להיות שאני קורא, פעם אחת אני אקרא את זה על פי הפיסוק שלך, ופעם אחת אני אקרא את זה... זה הפרשת בר מצווה שלך? לא. אוקיי. פשוט אני זוכר פה את הטעם. ופעם אחת אני אקרא את זה בסגנון שונה, ונראה איך הפרשנות מרגישה. ויהי אחר הדברים האלה, ותישא אשת אדוניו את עיניה אל יוסף, ותאמר, שכבה עמי, וימאן. ויאמר אל אשת אדוניו, הן אדוני לא ידע אותי איתי מה בבית, וכל אשר יהיה לו נתן בידי. איננו גדול בבית הזה ממני, ולא חסך ממני מאומה, כי אם אותך באשר את אשתו. זה היה על פי הפיסוק שלך. עכשיו אני אקריא את הרגע אחרת, ונראה איך זה נראה אחרת. ויהי אחר הדברים האלה, ותישא אשת אדוניו את עיניה על יוסף. ותאמר שכבה עמי. וימאן ויאמר אל אשת אדוניו. נגיד פה חיברתי בין וימאן ויאמר. אז באמת הטעם שכתוב פה בוימאן זה שלשלת. ושלשלת זה וואחד הצירה. זה לא הצירה כמו התנחת, אבל זה הצירה וימאן נגיד. אז
יש פה הדגשה על לא, הוא אמר לא, אם הוא וימן ויאמר זה כן אבל, זה לא, אני לא יכול לשכב איתך, אבל בואי נמשיך את השיח האפור הזה בין איש לבין אשת איש, אבל התורה אומרת לנו, לא התורה, המסורה אומרת לנו, לא, וימאן, וגם אתה שמת פה נקודה, וימאן נקודה, זאת אומרת, לא וימאן ויאמר, כן. משהו כזה המשכי. כן. אז שוב, בכל דבר יש, בכל פסוק יש פרשנות, ואני חושב שלרוב כן הלכת עם הטעמים. הנה גם פה, וימאן נקודה. כן, בהרבה מאוד מקרים כן, אבל עדיין בהרבה מקרים לא. התנ"ך הוא גדול, ומספיק שבכל עמוד יש אולי כמה מקומות שזה לא כל כך מתאים עם הטעמים. הסיבה היא, כמו שאמרתי, שאם אני בא לפסק את התנ"ך, אולי תיאורטית, באופן תיאורטי, אם היינו יכולים לשבת מול בעלי הטעמים, אלה שעשו את זה, ושהם יסבירו לנו בדיוק נמרץ, איך הם הבינו בכל פסוק ובכל זה, אולי זה היה אפשרי, אבל כשזה לא אפשרי, כשאנחנו באים לשחזר את הפרשנות מתוך הטעמים, השחזור הוא אף פעם לא ודאי. אנחנו הרבה מאוד פעמים לא יכולים להיות בטוחים מה הסיבה שבעלי הטעמים פסקו ככה ולא אחרת. אז בסופו של דבר לא נוכל לחלץ מהטעמים פרשנות שלמה, אלא נצטרך להסתמך על הבנתנו, אני צריך להסתמך על ההבנה שלי. ואם אני אעשה בחלק מהמקרים לפי ההבנה שלי, בחלק מהמקרים לפי ההבנה של הטעמים, ייווצר משהו לא קוהרנטי, לא אחיד. לדעתי מאוד מאוד חשוב, ואולי אחת הסגולות הכי חשובות של המהדורה הזאת, שלא היה קוראת אם זה היה יותר מסגרת אקדמית למשל, זה שאת כל התנ"ך עשה בן אדם אחד, במקרה זה אני, אבל זה חשוב בשביל האחידות, בשביל שהקורא לא יזוז בין סגנונות שונים, ולכן, מה שאני בא לומר, אם אני אמור לעשות את העבודה הזאת, אני צריך את החופש לעשות אותה, אני לא יכולתי להגביל את עצמי, כאילו להכניס את עצמי לסד שלהם. בפתיחה, במלאכת המהדורה, יש מין פתיחה כזאת של, אני חושב, 20 משהו עמודים. כן. כן? אז 20 עמודים שאתה מסביר, באמת, יש פה כותרות משנה של פיסוק, אני מניח שזה משועממים בלבד, כן. לא, אני מאוד נהניתי. חלוקה, פסקה, פרק, רווח עם איתור, כותרת לחלקי הספר, חטיבה, עיצוב. היה חשוב להיות שקוף, להסביר מה עשיתי. זהו, אז פה אתה באמת כותב, אני מתחבר לדברים שאתה אומר על הטעמים, שהטעמים בחלקם נועדו לתת איזה מנגינה זורמת, וכשאתה כותב פרוזה מודרנית, יש לא פחות חשיבות, אבל אנחנו פחות רגילים לקריאה של משהו עם חריצה כלשהי, וזה ואתה רציתי לכתוב על פי התוכן, ולא על פי החריזה, או סוף פסוק, נגיד סוף פסוק, תמיד מסתיים אותו דבר. האמת שלי אישית, אני מניח שרוב האנשים הדתיים דווקא אוהבים את זה, אבל לי אישית זה קצת הפריע עוד כשהייתי ילד, זאת אומרת, שיש בתורה דברים מאוד מאוד שונים מבחינת המשמעות שלהם, כן? זה בכל זאת, יש לפעמים אם אדם מדבר, לפעמים הוא כועס, לפעמים הוא נרגש, לפעמים זה חוקים יבשים בספר ויקרא, ובבית הכנסת בקריאת התורה קוראים את הכל באותה מנגינה. זה תמיד הפריע לי קצת. זאת אומרת שככה לא בא לידי ביטוי, אני אספר לך סיפור מצחיק. אני אומר לבושתי שאני לא יודע את הטעמים של ההפטרות. מסיבה פשוטה שלא לימדו אותי, זאת אומרת, מי שלימד אותי טעמים היה חכם שמעון אלוף, אבי שילם לו בזמנו כשהייתי ילד, שילם לו כסף כדי שילמד אותי ואת האחים שלי, ואת הטעמים של ההפטרות הוא לא לימד. עשרות שנים אחר כך, הגעתי לאמריקה, לבית הכנסת בברוקלין, שהוא הרב שמה, והעלו אותי למפטיר, למרות שביקשתי שלא יעלו אותי למפטיר מהסיבה הזאת, התעקשו להעלות אותי למפטיר, ומגיע הרגע, אני מברך את הברכות, וצריך לקרוא את ההפטרה, ואני לא יודע את הטעמים של ההפטרה. זה היה הפטרה של וישלח, הלוח עשיו ליעקב, אהב את יעקב, מלאכי, הכל זה שאלות רטוריות. אני לא יודע את הטעמים, אז מה עשיתי? אז פשוט התחלתי לקרוא את ההפטרה, ומכיוון שהכל שם זה שאלות רטוריות, אז קראתי את זה בסגנון, אהבתי אתכם נאום השם, ואמרתם במה אהבתנו, ככה קראתי את זה, והרב שם מוחה מלמעלה, אבל אני ממשיך, כי זה, כמו שאמרתי זה אשמתו, הוא לא לימד את הטעמים של ההפטרה, אז אחר כך הרב עלה לדרוש, ואמר, just as we heard in the very dramatic reading of אבי שווקה, כן, אז בכל זאת קצת, כן, עכשיו בוא ניגע בעוד משהו, נגיד בספר במדבר יש לנו את קורבנות הנשיאים, עכשיו
אם להיות כן, הקורבנות האלה מהווים אתגר מאוד גדול לקורא, כי הם אותם קורבנות כל פעם, על ידי כל הנשיאים, וזה אחלה חומר לרבנים לדרוש עליו, למה הביאו בכל זאת, למה לא כתבו את כל הנשיאים, הם הביאו את אותו דבר, וכן הלאה. מה היה, הקדוש ברוך הוא דיום מיותר, עכשיו, מלבד זה שאנחנו כמובן לא משנים את הטקסט, לא באות ולא ברווח מיותר ולא בכלום, כמובן בספר תורה, פה עשית משהו שפתאום הלעלתי בזה ואמרתי, רגע, שנייה. אז בעצם יש פה, אתה הפרדת את הקורבן, ואת הנוסחה כאילו הרגילה, קורבנו קערת כסף אחת, 30 ומאה משקלה, מזריק 1 כסף, ואת הסוף שזה קורבן אליאב בן חלון. יופי, ואז אתה יכול לראות רגע את השונה, שזה בעצם השמות שלהם, ואת הדומה, שזה מה שהם הביאו, ופתאום אתה אומר, אוקיי, אז עכשיו אני יכול נגיד קצת להירגע, נגיד כשאני קורא את זה. אני יכול קצת להירגע, כי אני יודע שזה זהה לדבר הקודם. זה לא בלוק של טקסט שעכשיו אני קורא, ואני כאילו רגע, אולי יש פה איזה הבדל בין זה לבין זה, גם הצורה שבה זה מועמד על הדף, אז אני רואה שהקטורת תמיד היא השורה השלישית. קטורת, כן, תודה על הדברים. יכול לקרוא את זה ואני רגוע, כי אני יודע שעכשיו אני קורא נוסחה. זה ההיבט של העיצוב של המהדורה, אני דיברתי על זה במבוא, שיש למהדורה הזאת 3 היבטים חשובים, זה הפיסוק, זה החלוקה של התנ"ך מחדש, וזה העיצוב, והעיצוב הוא בא לעזור בדיוק בקטעים כאלה, זאת אומרת להגיד לך, הנה למשל הנוסחה הזאת חוזרת על עצמה, שים לב שהיא חוזרת על עצמה, אבל שים לב גם לחלק שלא חוזר על עצמו, שים לב גם לחלק שמשתנה, אז לכן ההפרדה הזאת, לפני חודשיים או אולי קצת יותר, בינתיים התגובות שאני מקבל הן מאוד מאוד חיוביות ברובן הגדול. איזה סגנון? אני עוד מחכה, אנשים מופתעים מזה, אנשים מתפלאים, כאילו איך לא חשבו על זה קודם, אנשים אומרים כמו שאתה אמרת בתחילת הרעיון, שזה גורם להם לראות את התנ"ך באור חדש, אני עוד מחכה שזה יעצבן מישהו. אותי לימדו שכל עוד לא הצבנת מישהו, לא באמת עשית משהו. אז אני עדיין מחכה לזה. אוקיי, אז בוא נשאל את זה אחרת. במה אבא שלך, עליו השלום, עצבן אנשים? כי הוא עשה לשיטתך דברים מאוד משמעותיים, הוא היה שותף מרכזי בפרויקט השו"ת. כן. טוב, התקלת אותי עכשיו בשאלה הזאת. אני לא הייתי אומר זאת אומרת, האמת אתה צודק, זאת אומרת, בדרך כלל אחרי שהפרויקטים שלו יצאו לאור, אנשים מיללו אותם, אבל לפני כן ובמהלך השלב העבודה, הרבה פעמים אנשים לא הבינו מה הוא רוצה, אנשים לא הבינו מה הוא מנסה לעשות, אנשים לא חשבו שזה רעיון טוב, אנשים לא חשבו שזה מעשי, אנשים לא חשבו שזה יצליח, אנשים אמרו, כאילו, הוא היה אומר את זה לפעמים בהרצאות שהיה נותן בעיקר, בסוף כשהיה מסיים פרויקט, זאת אומרת שבהתחלה אמרו לו, מה שאתם רוצים זה לא מעשי, וגם אם זה ייקח 20 שנה, והנה הוא אומר, הנה ב3 שנים גמרנו את זה וזה, אז כן, בשלב שהאמת אני חושב שמבחינה זאת המהדורה שלי מזכירה קצת את העניין הזה, זאת אומרת שלאנשים היה קשה להבין את הרעיון מראש, אבל כשרואים, אוקיי, אז עכשיו מבינים, אתה הבאת לאמא שלך, נכון? באיזשהו שאלה, כן. כמה עמודים, ואמרת לה, כי היא הייתה בעצם המממנת העיקרית. אז אני אסביר את העניין. אני הפקתי חוברת בזמנו, יחד עם קורן, זאת אומרת, קורן הפיקו בשבילי חוברת, כשבאתי להם עם הרעיון, הם התלהבו, והם אמרו, אנחנו רק לא נממן את הדבר הזה, זה... הוצאה מאוד כבדה. כן, הוצאה מאוד כבדה, וצריך מן הסתם למצוא תורמים לעניין. ובשביל זה הפקנו חוברת כדי שאפשר להסתובב בין התורמים ולעשות את זה. הכיתות רגליים בין התורמים לא הועיל, זאת אומרת לא מצאנו מישהו, כי כמו שאמרתי עוד פעם, כששומעים על זה לפני כן, אנשים לא הבינו, לא התחברו, כלומר אנשים ניסו להסביר לכל מיני מיליונרים תורמים חשובים מה יהיה היתרון של זה, ואף אחד לא הבין. בסופו של דבר זה לא קיבל מימון. לצערי, את זה הראיתי כמובן גם להורים שלי, אבא שלי עדיין היה בחיים, לצערי רק בעקבות פטירתו של אבי זיכרונו לברכה, זה היה בשנת 2020, רק אז המשפחה החליטה שהיא רוצה לעשות משהו הנצחה, לעשות משהו חשוב לזכרו של אבא,
ובשביל זה התגייסו באמת במאמץ גדול מאוד, התגייסו והשיגו את המימון, ואמרו אנחנו נעשה את המהדורה הזאת לזכרו של אבא. כן. ואז אני אומר, הראת את הדבר הזה לאמא, כן. כאילו הראת את זה לתורמים. האמת היא, תראה, יש, כמו שאמרנו קצת בהתחלה, וזה אולי מתחרז עם כל מה שקורה פה, כן. אתה מודה שזה פרשנות, ואתה אומר, הדבר הזה לא היה חוץ מאשר דוקטור עזרא זוהר, נכון? איך קוראים לו? מי שהוציא את המהדורה לפני כ-50 שנה? משה ענת, דוקטור. סליחה, דוקטור משה ענת, אז אתה אומר, הנה משה ענת עשה את זה, עשה גם עם פרשנות בהמשך. אני עושה את זה אחרת, ועכשיו, כשמספיק אנשים יקראו את זה, אז אולי יהיו אנשים כל כך עצבנים שיציעו אחד אחר, וגם זה טוב. כי בעצם תהיה לנו מהדורה מפוסקת נוספת, שיותר מתאימה נגיד לבית מדרש מסוים. כן. ואז בעצם הרבנו תורה בישראל, הרבנו עיסוק, גם המריבות האלה הם בסוף עיסוק בדבר שגורם לאנשים לקרוא, ללמוד. כן, כן, וגם יותר מזה, אני יודע שיש אנשים שמתנגדים עקרונית, אתה יודע מה, אפילו מתנגדים עקרונית לקרוא תנ"ך, או לפחות מתנגדים עקרונית לקרוא תנ"ך שלא דרך העיניים של חז"ל, ולא דרך העיניים של רש"י, אבל אין תנ"ך רש"י. זאת אומרת, יש תנ"ך תמיד עם רש"י בצד. אבל המהדורה שלי מנגישה את התנ"ך עצמו, בלי חז"ל ובלי רש"י, ויש אנשים שמתנגדים לזה. יכולה להיות מהדורה עם רש"י, עם פיסוק ועם רש"י. יכול להיות, אבל זה לא המהדורה שלי, ואנשים, אני מניח, יש אנשים שהתנגדו להנגשה של התנ"ך עצמו, כי לא רוצים שיקראו את התנ"ך עצמו, כי התנ"ך הוא לא תמיד ספר חינוכי בעיניים מסוימות. ואז כן, אז מהחוגים האלה כן, אני תופס שתבוא איזה התנגדות, אבל כנראה שזה רק, זאת אומרת, זה רק בחית עליו הדבר הזה, זה עדיין לא מספיק חשוב, זה עדיין לא מספיק מוכר, זה עדיין לא מספיק כדי לקומם אנשים, כדי שאנשים יתקוממו נגד הדבר הזה. אז אני אומר, ברגע שאנשים יגידו, מה זה הדבר הזה, זה פסול מכל וכול, ואסור להכניס אותו לבית וזה, אני יודע, אוקיי, אז אנשים מתחילים להכיר בזה. אני מבין שזה מאוד רוצה ביקורת שלילית, אבל נראה אולי, אני בינתיים, יש לנו בעל המשמעות, מין מפגש כזה למנויים כל שבוע בזום ביום חמישי בשעה 9, ויש את השעה הראשונה, מדברים על איזשהו טקסט, איזשהו ספר, בדרך כלל אני מלמד, ויש דיון בין האנשים, ואחר כך שעה שנייה זה שאלות ותשובות לגמרי פתוח. אפשר לשאול אותי כל שאלה, כל עניין, אני משתף גם מהחיים שלי, מספר להם קצת מה קורה, אז אמרתי להם, תקשיבו, אתם חייבים להכיר, הראיתי את זה למצלמה בזום, כן. והנה למחרת, הראיתי לך, שלחת לך צילום מסך, למחרת כבר מישהו קנה את כל התנ"ך. אז אני אומר, אני חושב שגם מהשיחה הזאת וגם מהזום עם מנויים, אנשים בסוף אין טוב כמראה עיניים, אנשים בעקבות הביקורת הטובה שלי, קנו, אז אמנם זה לא ביקורת שלילית כמו שאתה רוצה, אבל נזכרתי באמת שיש חוג שקצת כן מתנגד לזה, ברוך השם, יש משהו כזה, וזה המורים לתנ"ך. למה? מורים לתנ"ך בבתי הספר. אני בהתחלה הופתעתי, אני נתתי על זה הרצאה שהצגתי את מהדורת התנ"ך בכנס שהיה כנס מקרא באוניברסיטה העברית בקיץ, הצגתי ראיתי שזה לא מתקבל טוב כמו שקיוויתי, ואז הבנתי למה, כי יש שם לא מעט אנשים שמתעסקים בהוראת תנ"ך וממונים על מורי תנ"ך מרגישים שזה באיזשהו מקום בעל חשבונם. ואני מבין את ההתנגדות הזאת, זאת אומרת, הם אומרים, הם מנסחים את זה כאילו זה להוריד את התנ"ך ברמה של התלמיד, במקום להעלות את התלמיד לרמה של התנ"ך או דברים כאלה, אבל אני מבין מאיפה זה בא, זה כמו שכשאני הייתי ילד בישיבה תיכונית, תלמיד, והיינו לומדים גמרא כל היום, אז היו כאלה שהשתמשו בגמרא שטיינזלץ, אם אתה יודע מה מדובר. הייתה שערה מאוד גדולה. זה פירוש כזה שעושה את הקריאה של התנ"ך הרבה יותר של הגמרא הרבה יותר מובנת, והרמים לא אהבו את זה, הרמים התנגדו לזה, איפה העמל בתורה, איפה להבין בעצמך, איפה להבין, אתה צריך לקרוא את הגמרא עם הרש"י, וככה להבין, מה זה שמישהו מסביר לך הכל. אז כן, אז המורים לתנ"ך בינתיים לא מתלהבים מזה, נגיד ככה. גם יש כאלה שאומרים, יש כל מיני טענות שאני שומע מהם, יש כאלה שאומרים זה תרגיל שאנחנו עושים בכיתה כבר שנים, אנחנו מביאים לתלמידים פרק ואומרים להם תפסקו אותו, כל אחד יפסק איך שהוא מבין. אם אתה כבר עשית את זה, אז דברים כאלה. אז היום ChatGPT עושה את כל הדברים האלה, לא, כי הרבה מורים חיים מול, נקרא לזה, זה מאתגר, זה לוקח את התרגיל הקבוע שאני עושה, בסדר, אבל ChatGPT לוקח את התרגיל הזה
אפילו ברמה של 20 שניות עבודה, לא ברמה של הנה וזה. עכשיו תראה, אני בסוף חושב המחלוקת הזאת יכולה דווקא ליצור יותר עיסוק בתנ"ך, כי אוקיי, אתה מנגיש ככה, אחד אחר ינגיש עם מספרי פסוקים, אחד אחר ינגיש עם וימאן, עם סימן קריאה, מה פתאום? יוסף, מי אין הרבה יותר מאשר אנחנו עשינו כאן וימאן נקודה. יכול להיות שזה, ואני חושב שעצם זה שיהיה עוד מהדורות, ואולי תהיה מהדורה כזאת, עם צד אחד רש"י, והנה יש את המהדורה מהשנים האחרונות של הרב שטיינזלץ, שהוא לוקח את התנ"ך, ובפנים מכניס בפונט קצת שונה, את הפרשנות שלו לכל פסוק קודם, בפשט של הפשט של הפשט, ממש הוא מנסה. עכשיו כמובן שחלק מהדברים האלה זה מדרשים, וזה לא בדיוק פשט, בסדר, אבל אני חושב שככל שיהיה יותר מהדורות, נכון, ככה... אם מישהו יעשה מהדורה אחרת 70 פנים לתורה, אם אתה שואל אותי עצמי, אם אני אוציא את זה יום אחד עם דף ככה ודף רש"י, פחות נראה לי. לא, אבל אתה רק אחד מתלמידי התורה, ואני מאמין שיהיו עוד שיוצאו, ואני חושב שהדבר הזה הוא בכלל סוגה חדשה, שאם היא תשכפל את עצמה, וכל בית מדרש יבחר את הפרשנות שלו, אני חושב שבסופו של דבר, נרבה חיבור לתנ"ך, ולא יהיה שום נזק מהדבר הזה, ונקווה שמורי התנ"ך גם הם נקרא לזה יחדשו ימיהם כקדם, וימצאו תרגילים חדשים לתלמידים שלהם. גם הם צריכים להתרענן, אין ספק. במיוחד מורים שמגיעים לכנסים בקיץ, זה בדרך כלל לא המורים הצעירים שבהם, וזה מורים שכדאי שיחדשו גם את השיטות הוראה. זה אתה אמרת את כל זה. זה אני אמרתי. לא, אני מורה צעיר, אז אני מרשה לעצמי לרדת על המבוגרים, ושם המבוגרים ירדו לצעירים, וגם מזה יהיה דברים טובים. בכל אופן, דוקטור אבי שווקה, תודה רבה על המהדורה, ואני מקווה שתמשיך לחקור ולעשות. תודה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס, נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.